נסענו יחד עם חלק ממשפחתנו לטיול בצ'טנוגה שבמדינת טנסי. שם, בלב לוקהאוט מאונטנס, נמצאת מערת נטיפים בעומק של 340 מטר, ושמה רובי פולס. רובי פולס התגלו בשנת 1928 על ידי ליאון למברט, מהנדס גיאולוג שחיפש מעבר חדש למערת לוקהאוט שנסגרה כתוצאה מהנחת מסילת רכבת במקום. במהלך קידוח בעומק ההר, לוקהאוט מאונטן, צוות החפירה נתקל בפתחים צרים שהובילו למערכת מערות נסתרת. לאחר מסע זחילה של כ-17 שעות, למברט גילה את המפל התת-קרקעי המרשים בגובה 45 מטר. הוא קרא לו מפלי רובי על שם אשתו. בהמשך נחפר פיר מעלית בעומק 80 מטר, המוביל למערה שעומקה 340 מטר מפני השטח. בשנת 1930 נפתח האתר לציבור, והפך לאחת האטרקציות התיירותיות הראשונות שמתחת לפני הקרקע בארצות הברית. ומדי שנה מבקרים באתר כ-400,000 איש מכל רחבי העולם. מערת הנטיפים בה אנו נמצאים נוצרת בתוך סלע גיר. כאשר מי הגשם מחלחלים דרך האדמה ונושאים איתם פחמן דו-חמצני מהאוויר והקרקע, זה גורם למים להפוך חומציים מעט ולהמיס את סלע הגיר לאט לאט. כשמים אלה מגיעים לחלל תת-קרקעי, הם מטפטפים מהתקרה או זורמים על הקירות. במגע עם האוויר שבמערה, משתחרר הפחמן הדו-חמצני, והסידן הנמצא באבן שומט את מקומו כמינרל מוצק הנקרא קלצית. כך נבנים הנטיפים מהתקרה, הנקראים גם סטלקטיטים, והסקיפים מהרצפה, הנקראים גם סטלגמיטים. טיפה אחר טיפה, כך במשך אלפי שנים. כשנטיף וזקיף נפגשים, הם יוצרים עמוד. הצורות משתנות לפי קצב הטפטוף, כמות הסידן ומבנה המערה.